שלום, אנחנו נדבר היום משהו על אבני החושן, בואו נקרא את הפסוקים. ועשית חושן משפט מעשה חושב כי מעשה אפוד תעשינו, זהב תכלת וארגמן ותולעת שני ושש מושזר תעשה אותו, ובהמשך הוא מילותו בו מילואת אבן, ארבעה תורים אבן, תור אודם ופתידה וברק את הטור האחד, והטור השני נפח ספיר ויאלו, והטור השלישי לשם שמו והחלמה, והטור הרביעי תרשיש ושום וישפה. בהמשך נאמר, והאבנים תהיינה על שמות בני ישראל, 12 על שמותם, פיתוחי חותם איש על שמו תהיינה לשני עשר שנים. בהמשך יהיה מאוד פסוק אחד חשוב, אני אקרא ונשא אהרון את שמות בני ישראל בחושן המשפט על ליבו בבואו אל הקודש לזיכרון לפני אדוני תמיד. ונתת את חושן המשפט את האורים התמימים והיו על לב אהרון בבואו לפני אדוני, ונשא אהרון את משפט בני ישראל על ליבו לפני אדוני תמיד. אני רוצה להעיר על אבני החושן שתי הערות. הערה אחת, אנחנו יודעים שדרך אבני החושן והאורים והתומים, בני ישראל היו שואלים שאלות, כתוב ולפני אלעזר הכהן יעמוד, מדובר על המלך, ושאל לו במשפט האורים, בני השם על פיו יצאו ועל פיו יבואו, הוא וכל בני ישראל איתו וכל העדה, זה נאמר על יהושע, ואחר כך נאמר על כל מלך ישראל ששואל בהשם, והשם עונה לו דרך האורים והתומים. אני רוצה שנשים לב. משה ואהרון, שני אחים, וילך ויפגשהו בהר האלוהים וישק לו, נאמר על אהרון. חז"ל אומרים, חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו. חסד זה אהרון, אמת זה משה, צדק זה משה, שלום זה אהרון. אין לנו נביא כמשה רבנו, שהקדוש ברוך הוא מייחד את שמו עליו, הוא מדבר עמו וכתוב, אשר ידעו השם פנים אל פנים. אין לנו נביא כמשה. אהרון הוא נביא, כתוב, אבל ייחודו בעניין הזה איננו כנביא. ייחודו בעניין הזה הוא בעובדה שהוא לובש את האורים ואת התומים על ליבו בבואו אל הקודש. ואיך הקדוש ברוך הוא מדבר אליו? דרך האותיות של כנסת ישראל. אנחנו לומדים מכאן על החיבור בין הקדוש ברוך הוא וכנסת ישראל, מה שכתוב בזוהר הקדוש, שמשה שושבינה דמלכה, אהרון שושבינה דמטרוניתה. משה יודע את הכל מפי השם, אהרון יודע את זה מהאותיות של כנסת ישראל. דרך האותיות של כנסת ישראל, אהרון יודע בסופו של דבר מה הקדוש ברוך הוא עתיד לעשות. כמובן בסוד קודש הבריך הוא ראית וישראל חדו, אבל אנחנו רואים איך הוא שושבינה דמטרוניתה, ואת כל הדברים הוא יודע רק מכוח כנסת ישראל, ולא מכוח דבר השם המפורש. יש לנו כאן שתי דרכים להגיע לדבר השם. שתי דרכים שונות, שכמובן משלימות ומתחברות זו לזו. בואו ננסה להבין את מהותו של החושן. מה משמעותם של 12 האבנים? יש לנו פעמים רבות במקרא מופיעות לנו 12 אבנים יחד. זה מתחיל מיעקב אבינו, ששם אומר המדרש, שהיה בבית אל, רבי יהודה אומר, 12 אבנים נטל, כיוון שנתאחו זו לזו, ידע שמעמיד 12 שבטים. 12 אבנים השתמש משה רבנו בהר סיני, ויכתוב משה את כל דברי השם, וישכם בבוקר, ויבן מזבח תחת הר, ו12 מצבה ל12 שבטי ישראל. 12 אבנים גדולות שמבטאות את שבטי ישראל. יהושע. כשעוברים את הירדן, ואת 12 אבנים האלה שלקחו מן הירדן, הקים יהושע בגלגל. וכך אומרת שם התוספתא, עודם בירדן אמר להם יהושע, הרים לכם כל איש אבן אחת על שכמו למספר שבטי ישראל, נמצאת האומר שלושה מיני אבנים הם. אחד שהעמיד משה על שפת הירדן בערבות מואב, אחד שנתן תחת מצב רגלי הכהנים, ואחד שהעבירו עמהם. כלומר, כל מקום היו 12 אבנים במזרח הירדן, בתוך הירדן, מעבר לירדן, במערבו. וכמובן, כשאחאב ריסק את כל התשתית הרוחנית של עם ישראל, ונאמר ויעש הרב את האשרה ויוסף אחריו לעשות להכיס את אדוני אלוהי ישראל מכל מלכי ישראל אשר היו לפניו. בימיו בנה חיאל בית האלי את יריחו באווירם בכורו יסדר ויסגוב צעירו יציב דלתיה כדבר אדוני אשר דיבר ביד יהושע בן נון. כשאליהו מחליט לכרות את הברית מחדש, שם זה מודגש, בהר הכרמל, ויקח אליהו 12 אבנים כמספר שבטי בני יעקב אשר היה דבר אדוני אליו לאמור,
ישראל יהיה שמך, ויבנה את האבנים מזבח שם. מעבר זה מיעקב לעם ישראל, מן האדם הפרטי לעם שלם. המחויבות של הקדוש ברוך הוא שמתגלה כל פעם לשמור את עם ישראל ולקיים לו את בריתו. המחויבות של עם ישראל כלפי הקדוש ברוך הוא שאותה מנסה אליהו לבנות מחדש אחרי שאחאב ריסק אותה. כולם ב-12 אבנים. הברית הזאת בין הקדוש ברוך הוא, כנסת ישראל, באה לידי ביטוי ב-12 האבנים על האפוד שנושא אהרון על ליבו בבואו אל הקודש. הוא נושא את משפט בני ישראל על ליבו תמיד, והוא מזכיר בעצם נוכחותו בכל רגע ורגע במקדש את הברית בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל על 12 אבנים כמספר שבטי בני יעקב, אשר היה דבר השם אליו לאמור, ישראל יהיה.